המחיר הגולמי, נגיד שסיטרון C4, אוקיי, רכב מזהם, קלאסי, נמכר פה בישראל מ-140,000 שקל. מחיר הגולמי זה 70, מוסיפים 100% מס, נכון, 17% על המע"מ, עוד 83% על המס על הרכב מזהם, ואנחנו מגיעים ל-140, פשוט ולעניין. המחיר הגולמי של אותו רכב, הדגם החשמלי, ה-C4, זה 100,000. וכמה זה נמכר פה בישראל? כמה זה אמור להיות נמכר פה בישראל, נכון? 127, 10% מס, כי זה רכב חשמלי, פלוס עוד איזה 17% על המע"מ. וכמה זה נמכר בפועל? זה נמכר בפועל בישראל מ-164,000 שקל. למה? מה, למה יש פה את הקפיצה של 40,000 שקל? הקפיצה הזו זה מקדם ביטחון של יבואני רכב. כי הם לא מעוניינים שיהיה פה חדירה של רכבים חשמליים, כי הם מאבדים את כל ההכנסות מהחלקי חילוף, מהטיפולים היקרים, ובעיקר, בעיקר, כי הם לא רוצים שיהיה פה זעזוע בשוק. הם לא רוצים פה רכבים שהם יותר זולים. תגידי, שאת אומרת שיבואני רכב נגד יבוא של רכבים חשמליים, ברור. זה מידע מבוסס או השערה? זה מידע מבוסס. אני יכולה לעלות לך השוואת מחירים.